שלום לכם צופים יקרים, הבבא סאלי, סידנא בבא סאלי, גדול עם ישראל לדורותיו, זכר צדיק וקדוש לברכה, תורתו הייתה מתוקה מאין כמוה. כשהיה עוסק הבבא סאלי בתורה, בתנ״ך, שזה תורה נביאים כתובים, במשנה, בגמרא, בזוהר הקדוש, סתרי קבלה, ספרי חסידות, תורתו הייתה נפלאה ביותר. והיה מסתיר את גדלותו בתורה, שהרי אומרים חז״ל, ואת צנועים חוכמה. הצנועים שלומדים את החוכמה, והיא נמצאת בתוכם, הם מחכימים, מתעדנים, מתקדשים, אבל גם לא מגלים את החוכמה למי שמבקש, ודאי לכל דורש, הם נותנים את תשובתו. אבל בדרך כלל הענבה שנמצאת בהם, גורמת שהם יסתירו את תורתם, את חוכמתם, והדבר הזה נעלה ביותר, שהיות שכשאדם עושה את דבריו בשקט, באסתר, הדבר הזה עושה נחת רוח גדולה לפני הקדוש ברוך הוא. שם שמיים מתקדש על ידי שהאדם לא מספר, מתפאר במעשיו, שגאווה זה לא מידה טובה על פי היהדות. גאווה זה לא מידה טובה, ענווה זה מידה טובה. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא מתאר את האדם שהוא בעל המידות הגדול ביותר אצלו. המידה הנפלאה ביותר זו ענווה, שנאמר בתורה, ואיש משה, משה רבנו עליו השלום, ואיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. מידת הענווה שהייתה נמצאת בבבא סאלי. לכן זכה לעשות דברים כאלה נפלאים, כאלה גדולים, לא יאומן. דרך אגב, למשל, שאדם נותן צדקה, טוב שלא יספר. שעל ידי שאדם נותן צדקה בסתר, יכפה אף. הדבר הזה גורם נחת רוח ומגן על עם ישראל. כשיש חס ושלום חרון אף, ואדם נותן צדקה בסתר, זכות המצווה שלו מגנה על עם ישראל. לא יאומן כי יסופר. והנה הבבא סאלי, שהיה עוסק בתורה, תמיד היה מתחבא ובורח מהכבוד. השררה והכבוד היה בורח מהם מאוד. לא הניחו לו. גם כשהיה חי במרוקו, ביקשו ממנו ראשי הקהל, ראשי הציבור שם, שינהיג אותם. אבל הבבא סאלי, היות שיש לו, הייתה לו קבלה ביד, שעניין של רבנות ושררה, הוא בורח מזה, הוא רוצה לעבוד את השם יתברך, לעסוק בתורה, במצוות, בשקט, בלי שאנשים יטרידו אותו כל הזמן, בלי העול של הציבור, מחמת ענוותנותו, שברח מהכבוד. גם כשהגיע לארץ ישראל, הציעו לו את המשרה הרמה והמפוארת של הראשון לציון, וגם מזה נמנע הבבא סאלי. הוא ביקש לא לקבל את המשרה הזאת, אבל לחצו עד שנאלץ לעזוב את העיר וללכת לצפת על מנת לברוח מאותה שררה, פלא פלאים. יום אחד, כשהבבא סאלי חוזר בספינה מארץ ישראל למרוקו, תוך כדי היה נמצא בתא ועוסק בתורה, עמל בתורה, על זה אומרים חז"ל, אמר רבי יהודה, וכן רבי יוחנן, אשרי אדם שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. כשהוא עמל בתורה הקדושה, הקדוש ברוך הוא, התורה וישראל, אחד הוא. כשאדם רוצה להיות דבק בקדוש ברוך הוא, רוצה להיות קשור לקדוש ברוך הוא, על ידי התורה, האור שבתורה, ששם גנז הקדוש ברוך הוא אור נפלא, הוא יכול לגרום לעצמו דבקות בקדוש ברוך הוא, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. והיה לומד הבבא סאלי בלא הרף, בעמל, בדבקות. והנה תוך כדי, התחיל מזג אוויר מאוד קשה, רוחות נושבות, עגלים סוערים מאוד, ותוך כדי, האונייה התחילה להיטלטל ממקום למקום. מצב מאוד גדול של סכנה, עד כדי כך שכבר מים חדרו לספינה, לאותה אונייה, כל אנשי האונייה עלו לסיפון והתחילו ללחץ ביותר, חלק זרקו חפצים להקל על כובד האונייה, אבל ראו שזה לא עוזר. פתאום אחד מהם אומר, הרב היהודי, הבבא סאלי, איפה הוא נמצא? אמרו, הוא נמצא בתא, בוא נלך לבקש, אולי יעזור לנו, האדם הזה קרוב לאלוקים. והנה הם יורדים לתאו של הבבא סאלי, דופקים בחוזקה, פותח הבבא סאלי, שאל מה קרה? כולו היה עוסק בתורה, הוא לא שמע שום דבר ממה שהרה. אמרו לו, רבנו חייב לעשות איזו פעולה, לסייע לנו, כבודו יעזור לנו. שאל מה קרה? אמרו לו, האונייה, ככה מטה ליפול, היא נסחפת בתוך השערה, וחס ושלום שלא תטבע. אמר להם, אני שעשה השתדלות, מה עשה הבבא סאלי? הוא ניגש לתיק שלו, הוא פתח שם, היה לו שם כוס קידוש מהסבא שלו, אביר יעקב, רבי יעקב אבוחצירא. האדם קדוש ביותר, הוא לקח את אותו כוס קידוש, עלה לסיפון, לקח יין, מזג, ואז ברך בכוונה גדולה ביותר את אותם תשע תיבות נפלאות
של תקנת הברכות של כלל ישראל, רוב הברכות בתשע תיבות האלו, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ואז ברך בכוונה גדולה, מי יודע איזה כוונות היו לו, כוונות הרשש, כוונות הארי הקדוש. ותוך כדי שהוא מכוון, הוא לוגם קצת מהיין. הוא שופך מהיין לים, איך שהיין נוגע בים, נרגע כל הים. פתאום הסערה שכחה, פתאום אין שום את כל הגלים, את כל הסופות רעמים, את כל הרעש של כל הסחף הזה, הכל נרגע, מה קרה? לא יאומן כי יסופר, איש אלוקים קדוש. זהו הבבא סאלי, הבבא סאלי הקדוש, שזכה להיות דבוק בהקדוש ברוך הוא, צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אגב, לעניין של קידוש, יש לנו מצווה מאוד יקרה, צופים יקרים. גם אדם שלא זוכה להגיע לבית הכנסת, הדבר מומלץ, שבערב שבת, בעלת הבית מדליקה נרות. אומר הזוהר הקדוש, האישה הזו שזוכה להדליק נרות, לא יאומן, תראו מה זה בנות ישראל. האישה הזו שזוכה להדליק נרות בליל שבת, אם חסה את ראשה במטפחת, יש לה שני נרות כנגד זכור ושמור, מברכת את הברכה היקרה, ברוך אתה השם, אשר קידשנו וציוונו להדליק נר של שבת, עם הדליקת הנרות. אומר הזוהר הקדוש, האישה הזאת עכשיו נדמת לכהן הגדול. לכהן הגדול שמדליק את הנרות של המנורה בבית המקדש, אותה מנורת שבעה קנים יצוקה זהב טהור, האישה הזאת כמו הכהן הגדול. אתם יודעים מה זה? יש לו שתי דקות שערי שמיים פתוחים. תבקש בת ישראל על עצמה, תבקש בת ישראל על בעלה, על כלל עם ישראל, על החיילים, על כולם שישמרו. התפילה שלה כעת מאוד מתקבלת בשמיים. יש לה זכות גדולה ונפלאה, אומר הזוהר הקדוש. אותו אדם צריך באותה עת להיות באותה עת בבית הכנסת. היא נמצאת בבית, הוא נמצא בבית הכנסת, עושה קבלת שבת, מתפלל עם הציבור יחדיו, פן לפלאים. הוא נכנס לבית, ואז בברכת שבת שלום לכל בני המשפחה, מסתכל על שני נרות השבת, מכוון כנגד זכור ושמור. אתם יודעים איזה סגולה להצלחת השבוע הזו? צופים יקרים, אתם יודעים איזה סגולה, אבל טוב, לנשק את המזוזה ביד ימין, זה חיבוב מצווה. להיכנס ברגל ימין לתוך הבית, ואז עומד סביב שולחן השבת, כל אחד עם הניגון שלו, שלום עליכם, מלאכי השרת. לאחר מכן הוא עושה את אותו קידוש. הבבא סאלי הקדוש לקח את כוס הקידוש ומברך בכוונה גדולה. בורא פרי הגפן, הוא שופך את היין והים נרגע. אתם יודעים מה זה? באותו רגע הוא עומד סביב שולחן השבת ואומר את המילים הקדושות מתוך הסידור. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. איזה דבר. ולאחר מכן הוא אומר את הקידוש לשבת, בני הבית עומדים סביבו. ואז אומר את המילים הקדושות של קידוש ליל שבת, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. אומר סברי מרנן, כולם אומרים לו לחיים, ואז הוא מברך בורא פרי הגפן. לאחר מכן עדיין כולם עומדים, הוא ממשיך, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בעם ישראל, ושבת קודשו בעבר וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית. מה הכוונה זיכרון למעשה בראשית? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם שישה ימים, ביום השביעי שבת והיא נפש, ואז אנחנו זוכרים את זה בקידוש של שבת. תחילה למקראי קודש, הפעם הראשונה שיש מקראי קודש, מוזכר איזה מועד בתורה, דבר ראשון, הוזכרה השבת. לאחר מכן שאר המועדות של עם ישראל. לכן אומרים, תחילה למקראי קודש. זכר ליציאת מצרים, מה כוונת הדברים? במצרים לא יכלנו לשמור שבת, היינו משועבדים לפרו. כרגע אנחנו יכולים, זכר ליציאת מצרים, ואז הוא מברך, מקדש השבת, כולם יושבים, הוא שותה, מעביר לאחר מכן לרעייתו, ולילדים לפי הדרגה, אתה יודע מה זה? בית שזוכים לעשות קידוש ליל שבת אחר צאת הכוכבים, אפילו אם הוא לא זכה ללכת להתפלל בבית הכנסת. אבל הוא בא לסעוד בליל שבת אחר צאת הכוכבים, והוא עושה קידוש ליל שבת, יש לו ברכה גדולה. חז"ל מספרים מסכת תענית על רבי זכאי. רבי זכאי היה נזהר מאוד בקידוש ליל שבת, והיות שבאותם ימים היה עוני גדול מאוד. היום העוני לא מתבטא באוכל, בלחם, בשתייה. היום מתבטא יותר בחובות, אדם לא מסיים את החודש. באותם ימים כפשוטו לא היה אוכל לאכול. אבל היות שרבי זכאי נזהר מאוד בקידוש ליל שבת, הכוונה שתמיד יהיה לו יין לקדש בליל שבת. אפשר גם בתירוש ענבים, אבל תמיד היה נזהר ביין לקדש ליל שבת. ערב שבת אחד לא היה לו כסף לקנות יין, הצטער מאוד.
צופים יקרים, מה עושים כשאין יין? מקדשים על הלחם. לפני שהוא מתחיל לעשות קידוש, הוא נוטל ידיו, ואז במקום להגיד בורא פרי הגפן, הוא אומר, המוציא לחם מן הארץ, האכלות כבר נמצאות, ולאחר שהוא אומר, מקדש השבת, במקום לשתות את היין, הוא בוצע על הלחם. אבל היום ברוך השם יש שפע, ויין נמצא בכל מקום, בכל אתר. רבי זכאי הצטער מאוד, הוא יצטרך עכשיו לחזור בבית הכנסת, ולא יהיה לו יין לקדש. איך שהוא נכנס לבית, באותה עת שהוא נכנס לביתו, מה הוא רואה? יין משובח על השולחן. לא יאומן, מאיכן זה הגיע? ואז הוא רואה את אמו, אמו הייתה גרה איתו, רואה את אמו שעל כיסוי הראש שלה תמיד היה מין צעיף מיוחד לכבוד שבת משובץ. ואז הוא רואה שהצעיף הזה לא נמצא. שאל אותה, אמא, את הפקדת, את מחרת, ככה משכנת את אותו צעיף בשביל לקנות לי את היין? אז היא עננה לו כן. אמר לה, אמא, אני מברך אותך, שתתעשרי. ברכותיו של רבי זכאי לא שוות ריקם. האמא הזאת שנפטרה השאירה לו 300 חביות יין, שזה היה סכום גדול מאוד של כסף באותם ימים. וכשרבי זכאי, אומרים חז"ל, הוא נפטר, השאיר לבניו 3,000 חביות יין. והכל בזכות קידוש ליל שבת, שזה מברך מאוד את האדם. לכן כשהבבא סאלי באותו רגע בסיפון שפך את היין אחר ברכתו, כוח הברכה על כוס שמקדשים עליו, זה דבר נפלא ביותר. והנה הבבא סאלי, כידוע בשנים האחרונות, בסוף ימיו, באותם עשרות שנים, הוא חי בארץ ישראל בנתיבות. שם היה משכנו. ומזמן לזמן שמעו הציבור שהאדם הזה קדוש ביותר, ברכותיו מתקבלות בשמיים, עושה ישועות ונפלאות. כולם היו בספק גדול, מאיפה הוא זוכה לשאוב את הכוח הזה שהוא מברך צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים? הרי זו מתנת שמיים. בני הבית היו נוהגים תמיד להגיד שהאבא הגדול הדגול, הבבא סאלי, סידנא בבא סאלי, הוא זכה לכוחו מזוהה שהיה מוסר נפש עבור כל יהודי. האם אוכל למסור את נפשו עבור כל יהודי? ואהבת ישראל שבוקעת מלב טהור גורמת מתנות כאלה יקרות שאשר הוא מברך מתקבל בשמיים. יום אחד, אחר מלחמת יום הכיפורים, זה היה בשנת, שנת תשין, כן? למד דלת. אחר יום, ערב יום הכיפורים, אחר מלחמת יום הכיפורים, באותו זמן הגיע לבבא סאלי, חייל אחד שהוא ספג כדור בגב מהמלחמה. והיות זה שיתק לו את הידיים, השם ישמור את עמו ישראל. והדבר לא היה פשוט בכלל. הוא הגיע אליו בכיסא גלגלים, ואז הוא הגיע אליו, הוא לא מצא עצה, אין עצה ואין ישועה, מה הוא יכול לעשות? אמרו לו, לך לבבא סאלי, אולי תהיה לך ישועה, הרופאים נואשו ממנו. ואז כשהגיע לבבא סאלי, לסידנא בבא סאלי, הוא נכנס אליו, ואז שואל אותו הבבא סאלי, בני, אתה מניח תפילין כל בוקר? על היד כנגד הליל ועל הראש כנגד המחשבה? אמר לו, לא. אתה שומר שבת? הרי נצובנו בתורה 12 פעמים שמור את יום השבת לקדשו. אמר לו, רבנו, אני לא שומר שבת. אמר לו, אם אתה רוצה שאני אברך אותך והברכה שלך תתקבל, אני חייב שיהיה לך כלי קיבול לכוח שאתה מבקש. שערו, הרי אומרים חז"ל, ארבעה דברים מקרעים גזר דינו של אדם, ואחד מהם שינוי מעשה. מה זה אותו שינוי מעשה? שהוא מקבל על עצמו איזו קבלה שתמתק את מידת הדין המתוחה. הוא חייב לעשות משהו, איזו פעולה שתעשה רעש בשמיים, שיתנו לו מתנה. הוא רוצה מתנה גדולה מאוד. אמר לו, בני, אם אני אברך אותך, אתה תקבל על עצמך להניח תפילין בכל בוקר, לשמור כשרות ולשמור שבת? אמר לו, כן. אמר לו, מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, בזכות הקבלה הנפלאה שאתה מקבל על עצמך, הקדוש ברוך הוא ישלח לך רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל. ואז לאחר שקיבל את הברכה, הוא מסתובב, האנשים שהיו שם בפינה, אמרו לו, תקום. אמר להם, מה לקום? אין לו שום תחושה ברגליים, שום דבר. אמרו לו, תקום, הצדיק בירך אותך, תקום. תקום על רגליך. הוא מתחיל לזוז קצת, הוא מרגיש איזה תחושות ברגליים. הוא מסתכל בהתפעלות על אחד על השני, הוא מתחיל לקום, כמעט נפל, אבל הוא מתחיל לקום. עזרו לו קצת, התחיל לקום, ללכת מעט בצליעה, הוא אומר, אני הולך, אני לא מאמין, אני הולך. ואז התחיל ללכת, אני הולך, הוא התחיל לצעוק, אני הולך.
התקדם במהירות, יצא החוצה. לאחר כמה מטרים היה שם טלפון ציבורי, באותם ימים לא היו פלאפונים, היו אסימונים. הגיע לשם, הוא שם את הסימון, הוא אומר לבני ביתו, אני הולך, אתם לא מאמינים, אני הולך, הצדיק בירך אותי ואני הולך על רגליי. וכך הדבר, איך יכול להיות, מאיפה הכוחות הנפלאים הנשגבים הללו? זה סידנא בבא סאלי שזכה לזכות את כלל עם ישראל בישועות נפלאות. וזכה אותו אדם ללכת על רגליו וקיים ודאי את הקבלה שקיבל על עצמו, שמירת הכשרות, הנחת התפילין, ועניין הזה של שמירת השבת. צופים יקרים, העניין שלנו בעשיית המצוות צריך השתדלות. חז"ל מספרים מסכת חולין בתלמוד על רבי פנחס בן יאיר. הוא היה חמיו של רבי שמעון בר יוחאי. תנא. תנא קדוש מהתנאים של עם ישראל. יום אחד שלחו את רבי פנחס בן יאיר לעשות פדיון שבויים. אז הוא לקח את הכסף של בני העיר, יצא לדרך. מצווה מאוד יקרה, לפדות שבויים קודם להרבה דברים אחרים. הוא יוצא לדרך, ואיכשהו מגיע עם החמור של, חמורו של רבי פנחס בן יאיר, ידוע, הוא מגיע שם לנהר גנאי, נהר הוא שמו גנאי. נהר גנאי, אין שם גשר, אין שם אפשרות לעבור אותו, והוא צריך להגיע לעבר השני של הנהר. ואז עומד שם רבי פנחס בן יאיר על שפת הנהר. ואומר, נהר גנאי, נהר גנאי, חלוק לי ממך. שר הנהר, לכל נהר יש שר בשמיים. שר הנהר פותח ואומר, אני לא חולק לך את ממאי. למה? אתה רבי פנחס, אתה ספק, ואני ודאי. מה הכוונה? ואין ספק, מוציא ידי ודאי. עומד שם רבי פנחס, הוא לא עונה לו. אומר לו, נהר גנאי, אם אתה לא חולק את ממך, גוזרני עליך, שתתייבש לעולם. טוב, אם התנא גוזר עליו, מי יעמוד בזה? ישר נפתח, פלא פלאים. עובר רבי פנחס בן יאיר בנהר, ישר בא, איך שבא לנהר להיסגר, פתאום צועק לו התנא, אותו ישמעאלי שהיה מלווה אותו, הלו, סידי, סידי, מה איתי? אני פה! אמר לו, תן לו לעבור מפני דרכי שלום. והנה הנהר לא נסגר, פעם שנייה. ואז תוך כדי שאותו תנא עבר, פתאום באו איזה אנשים עם חיטים לפסח, לאפות מהם מצות. עכשיו אסור שהחיטים האלה יגעו במים, שלא יהיה חמץ. ואז אומרים לו, הלו, רבנו, מורנו, רבנו, מה איתנו? אמר לשר הנער, תן גם להם לעבור. ואז גם הם עברו. אומרים חז"ל, תראה, האדם הזה יותר ממשה רבנו. משה רבנו עליו השלום, עבר כמה פעמים, פעם אחת פתח את ים סוף, 12 גזרים, 12 השבטים עברו. זה כבר 3 פעמים, יפתח לו הנער. אמרו, אחד התירוצים, יש כמה דרכים לתירוצים לדבר הזה. אמרו, אחד הטעמים, היות שכשמשה רבנו כבר הביא את הנס לעולם, אז לעשות אותו מחדש זה כבר לא כל כך חוכמה. טוב, שר הנער עבר, באותו רגע נפתח, רבי פנחס הלך לבזות את השבויים. שאלה גדולה שואלים חכמי המוסר. הרי שר הנער השאל אמר לו דבר שמאוד מסתבר. אתה ספק, ואני ודאי, מה כוונת הדברים? אתה רבי פנחס, לאן דרכך? לפדות שבויים. אולי גם אותך ייקחו בשבי, אולי הכסף לא יספיק. מי יודע מה יקרה? איזה דברים יקרו? לא בטוח, לא בטוח שאתה תביא את השבויים איתך. אבל אני אומר לו שר הנער, אני ודאי עושה את מצוות בוראי. מה ציווה אני בוראי? להעביר את המים. אז הנה אני מעביר את המים. אז אני ודאי עושה את מה שבורא עולם ציווה, אבל אתה ספק, מי יודע? אומר לו רבי פנחס, תקשיב שר הנער, אם אתה לא נפתח אני גוזר עליך כרגע. מה זה, איומים? אלא אומרים חכמי המוסר, שר הנער לא הבין מה זה יהודי בכלל. המהות של היהודי היא השתדלות וזו ההצלחה שלו. חשב אדם לעשות מצווה נאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כי לא עשה אותה. המהות של היהודי היא רק להשתדל, ברגע שהוא ישתדל יצא ידי חובת המעשה. ההצלחה לא תלויה בו. אדם משתדל לעשות דברים, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. ההצלחה לא תלויה בך. ההשתדלות תלויה בך. לצאת לדרך, לבחור בטוב, זה תלוי בך. אם תצליח או לא תצליח, זה כבר לא תלוי בך. זה כבר גזירת שמיים. אין אדם נוגע למוכן לחברו, אפילו כמלוא נימה, אפילו כמו שערה. אם אתה מתפלל על דבר שיצליח, זה, יש אחוזים גבוהים שיצליח, אבל ההצלחה לא תלויה בך. מה תלוי בך? העניין של הבחירה. כך הדבר.
צופים יקרים, שאדם רוצה ככה, יש לו איזה משהו חשק בלב, אולי אני אתחיל לעשות איזה מצווה, להתקדש, לקרב, להתקרב קצת לקדוש ברוך הוא, זה רק טוב ועושה לי, זה רק בשבילי. מי בעולם אכפת לו אם אני כיוונתי בתפילה או לא כיוונתי בתפילה? למי כל כך חשוב אם אני ניטלתי ידיים בבוקר, או הנחתי תפילין, או אמרתי שמע ישראל לפני השינה, למי אכפת? למי אכפת אומרת בת ישראל אם אני אדליק נרות בכוונה והתפלל לבורא עולם? רק לקדוש ברוך הוא. זה חשוב לו מאוד. ומי שעושה קצת השתדלות, אנחנו צריכים רק לצאת לדרך. מהשמיים כבר יעזרו לנו לצאת לדרך. מה יהיה אחר כך? נשאיר את זה כלפי שמייר, זה תלוי רק ברצון הבורא יתברך. אני רק אצא לדרך, זו הבחירה שלי, זו ההצלחה של האדם. הבבא סאלי, זכותו יגן עלינו, היה עובד את השם בדבקות. לכן זכה לכאלה מעלות. כל אדם בעולם יכול לזכות להיות כמו הבבא סאלי. זה הכל תלוי בעבודת השם שלו. כמה שיותר מוסר את נפשו לכלל ישראל, כמה שיותר ישתדל בקיום התורה והמצוות, הוא יכול להיות כמו הבבא סאלי. בעזר השם יתברך. זכותו של הבעל בסל יגן על כלל ישראל, שיהיה לכם בשורות טובות.